פרופסור אהרון אביבי הוא מומחה לביולוגיה מולקולרית וחוקר ביולוגיה של יונקים תת-קרקעיים באוניברסיטת חיפה. הוא עוסק במכרסם אחד שנקרא חולד. זה שעושה לנו צרות בגינה, שמערים ערימות תכוחות כאלה והורס לנו את הדשא, למי שיש דשא כלומר. ואתה מצאת בעבודותיך שלבעל החיים הזה יש תכונה מאוד נדירה. מהי? החולד, היות והוא חי מתחת לאדמה... והוא עיוור. הוא עיוור. ולמרות זה, דרך אגב, יש לו שעון ביולוגי. זאת אומרת, הוא לא עיוור, יש לו עין בגודל של גרגר פרג מתחת לאור, הוא ב-40 עד 80 סנטימטר מתחת לאדמה, ולמרות זאת, היא קולטת אור. כן, יש לו שעון ביולוגי. למה אתה עושה ניסויים דווקא בו? אני עושה ניסויים דווקא בו בגלל שהוא חי מתחת לאדמה, ומעבר לשעון הביולוגי עבר עוד הרבה אדפטציות, ואחת שמעניינת אותנו במיוחד זה העמידות שלו לשינויים מהירים ודרסטיים בכמות החמצן הזמינה לו. קודם כל הוא מתחת לאדמה, בית החורף הישראלי הוא כזה, שאומנם יש לנו אותה כמות גשם כמו בלונדון, אבל הוא יורד ב... מבול. מתחים, כן. 10-14. אבל אנחנו... 80 מילימטר גשם, יש לו כמות החמצן ב... פרופסור אביבי, אנחנו צריכים קצת להתמקד בנושא הכי חשוב, וזה שאתה מוצא שהחולד הוא בעל חיים ראוי יותר לניסויים לקראת גילוי של תרופה לסרטן מאשר העכברים. א', הוא חי 20 שנה, ב', יש את הסיפור הזה עם החמצן, כי החמצן קשור כמובן בתאים הסרטניים. ספר על זה, כי זה מה שחשוב. תראה, קודם כל אני לא... אני נזהר לזלזל בעכבר. עובדים עשרות שנים וחוקרים ולמדו הרבה מאוד על התפתחות של סרטן ועל מנגנונים של סרטן ועל דיכוי של סרטן, וכל זה עשו בעכברים, ועשו את זה בעכברים כי זה מודל קלאסי ומוכר, ובין כל וכל 5-6 מכל 10 עכברים ימותו מסרטן. הבעיה היא שהמסקנה של חוקרים גדולים וחכמים ממני, שהניבוי ממה שאנחנו למדנו בעכבר לגבי מה שקורה בבן אדם, הוא קטן מאוד. והעובדה היא שחלק קטנטן מהניסויים עבר את השלב הקליני, ואיך אומרים אנשים, חכמים אני, אנשים ממשיכים למות. מה היתרונות של החולד, אם כך? קודם כל, החולד הוא לא חולה, לא ראינו אף פעם סרטן ספונטני בחולד. ואני מדבר על אלפי חיות, שלאורך 40 שנה אני לא הייתי שם, אבל... צריך לצוד אותם. ומה קרה כשהזרקתם לו תאים סרטניים? היה לנו, זה לא הלך כל כך מהר. אנחנו עבדנו על העקת חמצן ובדקנו כל מיני גנים מתחת לפנס, ובין היתר גילינו שגנים שקשורים בסרטן עובדים אחרת, הם נראים אחרת, הם מבנה אחר. ואז חיברנו את זה ביחד עם העובדה שלא ראינו אף פעם סרטן ספונטני. השלב הבא היה, אוקיי, בוא ננסה להשרות בהם סרטן על ידי חומרים מסרטנים. ובדקנו עכברים וחולדות וחולדים צעירים וזקנים. כפי שידוע לכולם, ככל שאנחנו מזדקנים, אנחנו רגישים יותר למחלות, בעיקר כאלה שהן טעויות. ואחרי חודשיים כל העכברים גידלו את הגידול שצפינו, ואחרי 4 חודשים כל החולדות גידלו את כל את הגידולים שצפינו. והחולד לא קרה כלום, והשארנו אותו שם בבית חיות, ואחרי 16 חודש ראינו בשניים מהם איזה בונקל, ו... גירדת בצוואר כי זה היה בצוואר. כן, כאן הזרקתי לו את זה, ואמרתי למטפל בחיות, אם תראה משהו, תגיד לי, כי הוא רואה כל אחת מהן יותר טוב ממני. וגילנו איזה בונקל כזה, ועשינו לזה פתולוגיה, והתברר שזה אבצס. הפצס זה מין תהליך דלקתי שלא הושלם. וזהו, היו עוד חיות, ואחרי 18 חודשים מצאנו אחד עם סרטן. חולדים הם כמעט חסיני סרטן. כן, אני טוען שאין דבר כזה יונק שאין לו סרטן. אין סרטן, אפס סרטן, זה
הכרזה פזיזה. כן. עכשיו, ברגע שראינו אבל את התהליך הזה, שגם להשרות אנחנו לא יכולים, אמרנו, אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לשלב התאי. והפקנו תאים נורמליים, פיברובלסטים קוראים להם, מהחולד, ומהעכבר, ומחולדה, וניסינו לראות מה קורה כשאנחנו שמים אותם, מגדלים אותם ביחד עם הגידול הסרטני הזה שהיחיד הבודד שמצאנו בחולד. וגילינו שהתאים הבריאים, הפיברובלסטים, הורגים את תא הסרטני. של החולד. זה, אוקיי? זה לא נגמר בזה. קצת צריך להכחיש את הסיפור. אוקיי, מכאן עברנו... בקיצור, אתם גיליתם בעל חיים שאחד התכונות המאפיינות אותו הוא עמידות יחסית רבה מאוד לסרטן, ואם אני מבין נכון את השלב הבא, איך אנחנו מוצאים את אותו חומר בגופו של החולד שנלחם בצורה יעילה כל כך בסרטן, והופכים אותו בסופו של תהליך ארוך מאוד לתרופה. רק תן לי לה... טוב לסרטן, אם טוב לחולד, טוב גם בשבילנו. רק תן לי לומר שזה שזה בדקנו מול חולד זה לא שווה כלום. אתה... כן. אחרי זה לקחנו תאים סרטניים של אדם. חזרנו על אותו דבר, וראינו אותו דבר, והתברר שרק החולד עושה את זה, ולא חולדה ולא עכבר, ולקחנו גם איזה רודנט בר, מחרשם בר. מה שאנחנו צריכים לעשות כעת זה לקחת את המיץ הזה, שבו גדלים התאים ומפרישים, מכל הערימת שחת, למצוא את המחט. אני רוצה לעשות משהו לבעלך, כי יש לנו עוד 20 שניות, אני אספיק לעשות, אתה לא תספיק. הבעיה שלך היא שחולד היא לא חיית ניסוי סטנדרטית. נכון. והמדע לא מכיר בה. הוא מכיר רק בחיות סריאליות כאלה, עכברי מעבדה. חולד זה חיית בר, לא עושים עליה. ולכן אתה לא מקבל כסף להמשך העבודה שלך, ואתה זקוק לכסף. הוא זקוק לכסף. יכול להיות שמהחולד הישראלי תצא תרופה.